מה קרה? אתה לא בבייסמנט שלך? כן. כי הנכדה שלי היה לה היום קונצרט, היא נגנה בצ'לו פה בלוד, בשעה 7. אמרתי שאם אני אנסה להגיע הביתה, אני לא אגיע הביתה בזמן, אז אני מלמד עכשיו מהדירה של ריפקי ויוני בלוד. יפה. ערב טוב. ישנה ערב טוב, גבי, מה שלומך? תודה רבה. אוקיי, אני מבין ששולמית מגיעה בהמשך. כן. אוקיי, יופי. טוב, אז טוב לראות את כולם. אני חושב שכן, אפשר כבר להתחיל. אני מקליט, אני משתף מסך, אתם רואים את המסך? כן, אכן. אוקיי, יופי. אז אוקיי, את עצמי אני אקטין. אוקיי, אז מעניין, עד עכשיו כל הסוגיות שלמדנו בביקורים בפרק שלישי היו סוגיות מאוד קצרות, שורה, שתי שורות, בעצם זה היה איזושהי פרשנות על המשנה. הערב אנחנו עוזבים את המשניות ומפליגים לנושאים אחרים שרק קשורים בערך לנושא הכללי שראינו במשנה. אז אם במשנה אנחנו ראינו את העניין הזה של קמים בפני מביאי הביקורים, עכשיו עוברים לדיון יותר כללי לגבי עמידה בפני זקן. וככה שהפעם לא צריך לפתוח את הדיון עם אחת המשניות שלנו. אוקיי, אז הבה נתחילה. דבר ראשון, אני אקרא את הסוגיה בלי להסביר יותר מדי, רק שנתרשם מה יש לנו כאן בסוגיה, ואחר כך ניכנס יותר לעומק. אוקיי, שואל הירושלמי, עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן? מחלוקת. שמעון בר בא בשם רבי יוחנן פעמיים ביום, ובלזר אמר פעם אחת ביום. אני רק חושב שאולי כדאי שאני, אולי נשים אוזניות, שאני לא אפריע פה לאנשים. רבקה, הדבר הזה עובד עם... אבל אני מבין שאני צריך ללחוץ על זה מדי פעם, זה מה שפירה עושה. לא, אפשר ללחוץ על זה? אוקיי, הוא לא שומע כלום. אתם שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי. אבל רבקי, את שומעת את זה ברמקול או... טוב, אוקיי, בוא נוותר על זה. סליחה, בוא נמשיך. אוקיי, anyway, עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן? שמעון בר בא בשם רבי יוחנן פעמיים ביום, רב לזר אמר פעם אחת ביום. על זה מקשים, ואני בכוונה לא מסביר, אני פשוט רוצה שנקבל תכונה כללית של הסוגיה. לא כן, תני רב שמעון בן אלעזר אומר, מניין לזקן שלא יטריח, תלמוד לומר זקן ויראת מאלוקיך אני השם. על דייתא דרב יוחנן ניחא, על דייתא דרב לזר לא יקום כל עיקר. רב יעקב ברכה בשם רב לזר, זה לא יחמי סייעתא דסבין, ועבר קומי הון, בגין דייקומון לא ממקומוי. כשם שהם חלוקים כאן, כך הם חלוקים בשאלת שלום. רב חיסקיה, רב חנינה ברי דרבי עבר, בשם רבי עבדומה דמין חיפה, לזקן 400 עבר, יושב לו. כהן גדול, מישהו רואהו, ועד שהוא נכסה ממנו. מי טיימה, והיה קצת משה האוהלה, יקומו כל העם וכו'. והאמת היא שיש עוד זנב קטן שפשוט לא נכנס כאן לדף, זה מדרש על והביטו אחרי משה, שאמרו כמה גדולים שוקיו, כמה גדולים קראיו, והכל הוא לוקח מעם ישראל. זה בעזרת השם עוד נדבר בשבוע הבא. טוב, כמו שאתם רואים, אין בכלל קשר בין הסוגיה הזאת לבין המשנה שלנו בביקורים, ובואו נתחיל עכשיו לאט לאט לנתח אותה.
אוקיי, יפה. אז אני מתייחס עכשיו בעצם לחלק הראשון, עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן. שמעון בר בא בשם רב יוחנן פעמיים ביום, רב לזר אמר פעם אחת ביום. איך אתם מבינים, אולי בעצם שלא תסתכלו בהמשך, אני אסתכל פה, איך אתם מבינים את השאלה הזאת, עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן? אני לא בטוח שאני מצליח לנסח את השאלה נכון, אבל מה השאלה פה? עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן? כמה פעמים ביום? כמה פעמים ביום? אני שואל אבל, כלומר, זה, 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 זה מקסימום או זה מינימום? עד כמה אדם צריך לעמוד מפני זקן? מה המינימום שהוא צריך לעמוד או מה המקסימום שמותר לו לעמוד? לכאורה מינימום. מקסימום תעשה כמה שאתה רוצה. לא, הפוך. מקסימום. למה אתה אומר הפוך? עד כמה, עד כמה, זאת אומרת, מה, עד איפה זה מגיע, כאילו החיוב הזה. אוקיי, אז בסדר, אני קיוויתי לשמוע מאין... לגבי השאלה שהוא שואל... סליחה? לגבי מה שהוא שואל, למה שלא יקום, א' כל, יש צד באמת שאסור לקום יותר, אבל גם בלי זה, זה בגלל, סתם, מה החיוב? עד כמה הוא חייב? עד איפה הוא יוצא די חובה, והוא כבר לא חייב יותר מכאן ואילך. יש, בבבלי יש בזה בעיה גם כן לקום יותר מדי. כן, אנחנו תכף נגיע לזה שלא יהיה כבוד רבו גדול מכבוד שמיים. כן. כן, וכצפוי כל המפרשים של הירושלמי מייביעים את ההסבר ההוא לפה, וזה מאוד מעניין שאצלנו אין זכר לניסיון להסביר את המחלוקת. אבל אני רוצה להתמקד בעצם בשאלה הזאת של עד כמה, ובעצם זה מה שחשוב לי פה, זה שנשים לב שהשאלה הזאת, הביטוי הזה עד כמה, הוא יכול להיות גם שאלה של מקסימום וגם שאלה של מינימום. ופשוט צריך לשים לב לזה, אני חושב שבסוגיה שלנו תכף התשובה תהיה פשוטה וברורה, אבל ברמת העיקרון, כשרואים את השאלה עד כמה, לפחות בבב, אני צריך להבין שלפחות ברמת העיקרון זה יכול להיות שתי שאלות שונות. אני רוצה להביא לכם דוגמה. אני לוקח אתכם לסוגיה בברכות. כן, מה המינימום שאדם צריך לאכול כדי לברך או כדי לזמן? והנה מה הלשון שמה, עד כמה מזמנים? עד כזית, רבי יהודה אומר עד כביצה. כאן ברור שזה לא מקסימום. זה לא שאם אתה אוכל יותר מכזית, כבר אסור לך לברך ברכת המזון. זה להפך, מה המינימום שאתה צריך לאכול כדי להתחייב בברכות? והלשון זה עד כמה. ועכשיו הפוך, סוגיה בפאה לגבי הידור מצווה, לקח אדם מצווה וראה אחרת נאה הימנה, עד כמה מטריחים עליו? עד שליש. כן, כאן לכאורה בוודאות שזה מקסימום. אז הרי לפניכם שהשאלה עד כמה בבדידותה יכולה להתפרש או כמקסימום או כמינימום. כמובן שכאן יש לזה השלכות רבות, האם פעמיים ביום זה מקסימום או מינימום, אבל מהמשך הסוגיה אני חושב שרואים בבירור שהשאלה לפחות כאן הייתה של, של, של מקסימום. כי מיד על המחלוקת הזאת יש לנו את השאלה, פה למטה. לא כן תני רב שמעון בן אלעזר אומר מיני לזקן שלא יטריח, תלמוד לומר, זה הכן ויראת מלוקיך, אני השם. על דייתא דרב יוחנן, ניחא. על דייתא דרב לזר, לא יקום כל עיקר. כלומר, מה השאלה? בואו נצא מנקודת הנחה שמדובר פה על מינימום. כן? רב שמעון אומר לפחות פעמיים ביום, ורב לזר אומר פעם אחת ביום, לפחות. אבל אז הברייתא של רב שמעון בן אלעזר היא כפתור ופרח. כן, מיני נזקן שלא ידריח, אז לפי רבי יוחנן לא יותר משתיים, לפי רב לזר לא יותר מאחד, מה הבעיה? אבל אם אתה מבין שהדיון זה מקסימום, אז יש בעיה עם רב לזר.
כי רב יוחנן בא ואומר, מקסימום פעמיים ביום, הברייתא מלמדת אותך לא יטריח, אז אתה צריך לפחות מזה. אז אתה פוחת משתיים, בסדר, אז פעם אחת. אבל אם תפעיל את זה על רב לזר, רב לזר מראש אומר לך פעם אחת, אין לאיפה לרדת. איך אתה יכול להבין את מה זה לזקן שלא יטריח עלי בד רב לזר? הוא מראש אומר לך מקסימום פעם אחת ביום. אז לא יקום כל עיקר? אז אני חוזר ואומר, כלומר, מתוך השאלה הזאת, אתה מבין שלפחות השואל הבין שהדיון הקודם היה עניין של מקסימום. אז זה מתוך התשובה. למה ירושלמי לא מבין שאולי יש הבדל בין אלה שחייבים לקיים את המצווה לבין זה שעושים בשבילו את הכבוד? זאת אומרת, כן, אתם זאת, חייבים מינימום פעם. זאת שאלה מצוינת, והאמת היא שאני קיוויתי שאף אחד לא ישאל את זה. זה מה משירוב רשויות, כאילו מה הקשר? הדיון בין רב יוחנן לרב לזר זה מה החיוב של התלמיד. כמה הוא צריך לקיים את המצווה. הברייתא של רב שמעון בן אלעזר מדברת על הרב, כן? שהוא לא יטריח אותם, שהוא לא ינצל את זה. כאילו הירושלמי מבין שאם זה מצווה בשבילו, אז אתה לא יכול כאילו למנוע ממנו את המצווה, לפחות במינימום שלה, כאילו. כנראה משהו כזה, אבל השאלה ששאלת יותר טובה מהתשובה, אני באמת, באמת זה פלא. לא, לא, לא כל כך מבין את העירוב רשויות הזה. איכשהו הזקן צריך לדאוג שהתלמיד יוכל לפחות לקיים את המצווה, אז מה זה לא יטריח? לא, לא יקום כל עיקר? אולי זה מה שאתה אומר, שהזקן עליו מוטל הדאגה, שהוא גם תלמידיו יקיימו את המצווה. שיבוא לפני התלמידים, ייכנס לעולם לפני שהתלמידים, לא צריך לפסוע על... מצוין, אבל אם יש מצווה, למה אתה מונע את זה מהם? למה אתה בא לפני התלמידים, תגיע, תן להם לעמוד בשבילך ולכבד אותך, כמו שהם מצווה. אבל יש גם הוראה, לזקן, אל תטריח. אז, זה בדיוק השאלה, זה בדיוק השאלה כאן, למה לא? אז anyway, אז כן, אז יפה יהודה ששמת לב שיש כאן סוג של עירוב רשויות, אבל אוקיי, בסדר, אני פתרון באמת לזה, אני לא לגמרי מבין איך הירושלמי מבין את הממשק הזה בין המצווה למכובד. אוקיי, יפה, אז זאת הסוגיה הזאת, או יותר נכון הדיון הזה. אוקיי, אז מה התשובה? מביאים דברי רב יעקב ברכה בשם רב לזר. אני משער שזה אותו רב לזר. כלומר, עליו אמרנו שעל רב לזר יש קושייה. איך רב לזר שאמר מקסימום פעם אחת, איך הוא יבין את הברייתא שלא יטריח? אז הוא אומר, זה מדבר על מקרי בול או מקרים קיצוניים אחרים. רב יעקב ברכה בשם רב לזר, זה לא יהיה מי סייעתא דסבין, אותו זקן לא יראה קבוצה של זקנים אחרים, ועבר קומי הון בגימדי קומון לון מן קומוי. הוא בכוונה הולך לשם כדי לקטוף לו עוד מקרים של כבוד. מישהו אמר משהו? אבל הוא הולך דווקא לזקנים, זה בעיה. זה דווקא עבר, זה קצת... על זה נאמר לא יטריח, מניין שלא יטריח. כן, אז זהו, על כגון דה נאמר מניין שלא יטריח. כן, אבל יש פה הרכבה של שתי חלקים. יש פה חלק אחד שהוא הולך בצורה, בכוונת מכוון, כדי שיקומו, וזה יכול להיות בין בצעירים, בין בזקנים. זאת אומרת, זה מספיק תירוץ גם ככה, היית יכול להגיד, שלא ילך בכוונה למקום כזה, אלא אם זה מזדמן. אחרי זה אתה מוסיף גם כן שזה זקנים, אז... יפה, כן, אז יש כאן כל מיני נואנסים, אם אתה מסתכל למטה כאן במספר 5, כנראה שזה מה שהציג לשערי תורת ארץ ישראל, רב וולף רבינוביץ', אז הוא באמת משנה את הגרסה, זה לא יחמי סייאטה דיאטווי. כן, אני קצת... לתלמידים, לתלמידים של... כן, למה דווקא זקנים. נכון.
מי זה היה, הרדב"א, אז אומר שהזקנים פה זה לא בהכרח תלמידי חכמים, זה זקנים קשה להם לעמוד, זה טרחה לעמוד, אז אם אתה רואה אנשים שזה קשה להם לעמוד, אל תלך אצלם בדווקא כדי שיעמדו בשבילך. אז יש כאן כל מיני נואנסים בין המפרשים השונים, אבל זה הפתרון לביבא דרב לזר, כלומר, התלמיד שלך שיקום לפחות פעם אחת, לא לפחות, שיקום פעם אחת, אז איפה הלא יטריח? הלא יטריח זה במקומות אחרים שאתה הולך בכוונה ומנסה לארגן לעצמך עוד הזדמנויות של כבוד. אבל לפי המספר אחד זה אפילו פעם ראשונה, קצת... כן, כי זה זקנים, יש שם הרבה זקנים, כלומר יש לפעמים שהם יוצאים מן הכלל, אם זו קבוצה גדולה, ככה אני מבין שהרף, הדגש אצלו זה שזה הרבה זקנים, אז אל תטריח, זה צריך את הציבור הכזה. אצל הרדב"א זה יותר עניין שזה אנשים זקנים קשה להם לעמוד, כלומר זה כל מיני יוצאים מן הכלל, שאין הכי נמי, שלא יקומו כל עיקר. אוקיי, אז זה מה שיש כאן, יש פה להציע. הגיטה של שערי תורת ארץ ישראל אין לה שום מקום להסתמך, נכון? לא, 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 ממש ממש אין לה על מה לסמוך. אין לה... אנחנו מכירים לאט לאט את שערי תורת ארץ ישראל, הוא אוהב להגיע, הייתי אומר, יש לו אצבע קלה להדק. סליחה, לא שמעתי? לשערי תורת ארץ ישראל יש אצבע קלה להדק, כלומר הוא... מגיע בקלות למרות שאין על מה לסמוך. בסדר, לפעמים זה יפה, לפעמים זה אמת, אבל לפחות, אני אומר עוד פעם, מתוך ההגהתו, אתה מבין מה מפריע פה בסוגיה. זה תמיד תועלת של ההגהות האלה, שהן תמיד באות לפתור בעיה. אז גם אם אתה לא מקבל את הפתרון של ההגהה שלו, לפחות הוא מסב את תשומת לבך, לבעיה שיש פה, וזה יהודה, אתה שמת לב לזה, ולכן נפניתי כאן למטה לשערי תורת ארץ ישראל. אוקיי, עכשיו אנחנו במצב שאנחנו יכולים להשוות בין הסוגיה שלנו לסוגיה בבבלי. אז בצד ימין יש לנו את הירושלמי, כבר ראינו את זה, ובצד שמאל, תנק יו, תודה רבה. ובלי סוכר. טוב, זה אחד מהיתרונות ללמד אצל הבת, אתה מקבל פה שירות. תודה רבה, רבקלה. אוקיי, יפה. אז בואו נתחיל ונקרא. אמר רב אייבו, אמר רב ינאי. אין תלמיד חכם רשאי לעמוד בפני רבו, אלא שחרית וערבית, כדי שלא יהיה כבודו מרובה מכבוד שמיים. זה פחות או יותר מקביל למה שראינו בירושלמי, מחלוקת רב יוחנן ורב לזר. וכבר כמה הבדלים בולטים, א', בבבלי אין מחלוקת, זה רק דעה אחת, שחרית וערבית, וב', גם יש פה הסבר, כדי שלא יהיה כבודו מרובה מכבוד שמיים. אוקיי, ג' פה כתוב שחרית וערבית, ולפי רבי יוחנן זה רק פעמיים ביום, לא משנה אם זה שחרית וערבית דווקא. אז כן, בואו ניכנס לרזולוציות האלה גם כן. עכשיו אני עושה זום אין רק על הסוגיה הזאת, יש מיד שמים לב שיש הרבה הבדלים, כן? בבבלי, בירושלמי זה אדם מול זקן, בירושלמי זה תלמיד חכם מול רבו, סליחה, בבבלי, סליחה, בירושלמי זה אדם מול זקן, ובירושלמי זה זקן מול רבו, אפשר גם לדבר על צריך לעומת רשאי, פעמיים ביום לעומת שחרית וערבית, וכמובן שהדוברים הם שונים, פה זה רב שמעון בר אבא בשם רב יוחנן, ופה זה רב אייבו אמר רב ינאי, אולי זה משמעותי לדעת שרב יוחנן היה תלמיד של רב ינאי. איך זה מסתדר בכלל עם זה שזקן שלא יטריח, זה לא, אין, מה שבבבלי לא שייך בכלל לפסוק הזה. גם בבבלי מיד שואלים, תראה, בבבלי מיד ישאלו מי טיבי, מיד ישאלו על הזקן שלא יטריח, אם כי מעניין שהבבלי שואל את זה אחרת, לזה נגיע עוד רגע, אבל בינתיים אני מתמקד פה, אז דבר ראשון זה תמיד חשוב לשים לב
גם אם אין לנו מה לעשות עם זה, להבדלים בין הביטויים. כן, וזה, עשינו פה את הרשימה בהבדלים בין הביטויים. זה חשוב לשים לב, כי לפעמים גם זה, יש לזה השלכות או משמעויות חברתיות. הדוגמה שאני אוהב להביא תמיד, זה לגבי להניח תפילין או ללבוש תפילין. כן, זה רוזנטל כבר דיבר על זה, יש לו מאמר יפה בקתדרה מפני שנים רבות, על כל מיני סגנונות שהם של ירושלמי לעומת סגנונות של בבלי. אחד מהדוגמאות היפות שהוא מביא זה שבבבלי מניחים תפילין ובירושלמי לובשים תפילין. מעניין, הברכה שלנו זה להניח. כן, אבל זה מעניין. אחרי שהנחתי, מי שהולך בהם כל היום הוא מלובש בהם. כן, אז אין לי מה לעשות עם זה, אבל תמיד תכננתי לנסות לראות מה המשמעות החברתית של זה. כן, בירושלמי, התפילין זה נחשב כאילו חלק מלבוש האדם, לעומת הבבלי שזה רק מצווה שעושים ומיד מסיימים איתה, אני לא יודע. אז זה חשוב להתרגל פשוט רק לשים לב להבדלים בין הביטויים האלה. כאן ספציפית אני לא יכול לטעון שזה הבדל בין בבלי וירושלמי, אבל יש, לפחות לפי הרמב״ם, בהחלט הבדלי הלכה בין מה שרב, בין מה שתלמיד חייב לרבו, לבין מה שאדם חייב לסתם תלמיד חכם. כן, הירושלמי מדבר על אדם מול זקן, והבבלי מדבר על תלמיד חכם מול רבו. אני לא אומר עכשיו שהרמב״ם ככה רואה את ההבדל בין הבבלי לירושלמי, אבל רק להדגים לכם איך שהביטויים האלה יכולים להיות משמעותיים. אז הרמב״ם... זקן של ירושלמי? סליחה? זקן של ירושלמי זה יכול להיות גם כן אדם מבוגר, לא תמיד חכם בכלל, יכול להיות שהוא בכלל... הוא בדרך כלל, זה קנה חוכמה, בדרך כלל הזקן הוא הזקן החכם, לא... לא, יש דין לקימה בפני בן אדם מבוגר, זה עוד דין, כאילו. כן, זה דווקא הבבלי, זה דווקא הבבלי. הבבלי, אבל הרבה הפתקאות... כמה הפתקאות עברו עליו? זה על גוי, זה על גוי, אפילו הזקן גוי. אבל זקן רגיל, זה בגלל, יש חובה להדרו, זה... אוקיי, מעניין. אני לקחתי כמובן מאליו שהזקן בירושלמי זה זקן חכם. אתה אומר אולי בכלל זה זקן, סתם זקן. אני לא נתקלתי באיש שפירש ככה. אבל אוקיי, בוא נשמור את זה בראש, נראה אם זה יעלה לנו עוד פעם, שאולי זקן בירושלמי זה סתם זקן. על כל פנים, מתוך הנחה שזה הזקן, זה קנה חוכמה, ראו ברמב״ם. הרמב״ם באמת מבחין בצורה חדה וברורה בין שני מסלולי כבוד. מי שדיבר על זה, או אני חושב שהסיבה שאני שמתי לב לזה, זה הגריז. חידושי, אז רב ולבל, על הרמב״ם, זה לא על הרמב״ם עצמו, אם אני זוכר נכון, יש לו שם איזה בסוף מכתבים וכאלה, על הסוגיה בקידושין הוא מעלה את זה, אבל הוא מבחין בצורה יפה בין פרק ה' לפרק ו', ותראו ככה, בפרק ה', וחייב לעמוד מפני רבו. אז כאן בוודאות מדברים על תלמיד בפני רבו, ומה הפרמטרים? מי שיראינו מרחוק מלוא עיניו, עד שיתקסם ממנו ולא ייראה קומתו ואחר כך ישב. ואילו בפרק ו' שהוא מדבר על סתם תלמיד חכם, כן, כל תלמיד חכם מצווה להדרו ואף על פי שאינו רבו, כאן הפרמטרים הם שונים, ומאי מתי חייבים לעמוד מפניו, לא ממי שיראינו, מי שיקרב ממנו בארבע עמות עד שיעבור מכנגד פניו, כן, זה מרתק, אבל זה שיעורים שונים לחלוטין. כל הסיפור שלנו של להטריח, זה בכלל לא נאמר ביחסים בין הרב לתלמיד, אלא סתם חכם, אין ראוי לחכם שיטריח את העם, ויכוון עצמו להן כדי שיעמדו מפניו, וילך בדרך צרה, ומתכוון שלא יראו אותו כדי שלא יתריחן לעמוד.
אני לא דן עכשיו איך הוא מסתדר עם הבבלי, ואיך הוא מסתדר עם ירושלמי וכולי, אני מביא את זה רק באמת לראות שיש הבדל בין חיובי רב מול תלמיד, לבין חיובים של אדם מול תלמיד חכם. אוקיי, אנחנו ממשיכים בסוגיה, ויותר נכון ממשיכים בהשוואה בין הבבלי לירושלמי. בצד ימין זה הירושלמי, בצד שמאל זה הבבלי. הדרך שבה מציגים את השאלה מהברייתא של רב שמעון בן אלעזר, שכחתי להגיד לכם, זה בעצם זה ברייתא בספרה, בפרשת קדושים על הפסוק מפני שיבה תקום, שם יש את הברייתא הזו. כזכור, מניין לזקן שלא יטריח, תלמוד לומר זקן ויראת. אז בירושלמי, איך זה הובא, הביאו את הברייתא הזאת ואמרו, טוב, זה שלא יטריח הזה אמור להוריד מהחיוב של התלמיד או מהחיוב של האדם, יש לו חובה של פעמיים, לא יטריח, מורידים את זה לאחד. יש לו חובה של אחד, מורידים את זה לאפס, לא יכול להיות. זאת הייתה קושייה. כן, עדיין את רב לזר לא יקום כל עיקר, אבל הבבלי מפעיל את זה הפוך. מייטי ורב שמעון בן אלעזר אומר מניין לזקן שלא יטריח, תלמוד לומר זקן ויראת, ואי אמרת שחרית וערבית בלבד, עמי לא נטרח. כאילו, מה הבעיה? שיקום כמה פעמים. חיוב ההוא. כן? זה לכאורה יש חיוב לעמוד, אז מה פתאום שלא נטריח? אל עליו, כול היומה. אז כנראה שהחיוב זה לא פעמיים ביום, אלא חיוב זה כל היום, ואז יש היגיון לבוא ולומר לא יטריח. אתה לא רוצה שהוא ילמוד 20 פעם, רק 5 פעמים בסדר. אבל למה שתרצה לרדת משחרית וערבית בלבד? זה החיוב שלו, זה מה שהוא יעשה. אבל המילים... כן? המילים חיוב ההוא, אבל זה קצת תמוע. מה זה? הרי גם אם זה כל היום זה חיוב. אתה יכול להגיד, יש הבדל בין קצת פעמים להרבה פעמים. אבל הטענה, למה לא תטרח כיוון שזה חיוב? גם כל היום הזה חיוב. רק... זאת אומרת, זה משהו שעצם זה שזה חיוב. כן, אבל אם אתה נותן מספר פעמים, אז אני מיליתי את המינימום שלי, כל מה שאני עושה מעבר לזה, זה לא אותה רמה של חיוב, אז אני מבין שלא רוצים להטריח אותך. כן? אבל... החיוב, סליחה, ישבו כלפי הקדוש ברוך הוא. גם אתה כלפי השמי, אתה קם פעמיים ביום, שריד וערבית, אז כך גורבי אדם. אוקיי, אוקיי, בסדר. כל היום זה לא חיוב, זאת אומרת, כל היום זה מותר פשוט. כן, כן, מתוך השוואה לחיוב שמיים, יפה. השוואה לגבי שמיים. כן. אוקיי, אז כאילו מתוך, מעצם העובדה שיש כאן הנחיה לא להטריח, אני מבין שחייב להיות שיש חיוב מעבר לשחרית וערבית בלבד. כי אם החיוב זה רק שחרית וערבית... לא חיוב. היתר. אם החיוב זה רק שחרית וערבית, אז... לא, היתר, היתר אני חושב. לא חיוב. השוואה כלפי הקדוש ברוך הוא זה חיוב. לא. הצד הראשון, רבי יוחנן אומר, רבי ינאי, יותר נכון בבבלי, אומר שמותר רק שחרית וערבית. כן. עכשיו. נכון. עכשיו, מה זה לא נטרח? אנחנו רוצים להגיד לא, שמותרית וערבית. לא, לא, לא. כי לא חייבים. היא לא חייבים. לא, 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 המי לא נתרח, לא, לא, אני מבין את זה ככה, המי לא נתרח זה אם הוא חייב לעמוד בשחרית וערבית, מה אתה אומר לי לא להטריח אותו? הוא חייב לעמוד שחרית וערבית. למה אתה יורד משתיים? יפה. אלא מה? חייב להיות מה? הוא ליום החיוב ההוא, זה איזשהו, אתה יודע, חיוב גורף כזה, זה חיוב גורף לכל היום, ורק אז יש היגיון לבוא ולומר, אל תטריח אותו. כן, הוא צריך לעמוד כל פעם שהוא רואה אותך, אז אל תשגע אותו. אם הוא חייב לעמוד פעמיים ביום, שיעמוד פעמיים ביום, אבל אם... לא, אבל למה אתם אומרים... למה אתם אומרים אבל שהצד השני, אל עליו כול היום הזה חיוב? נגיד ככה, שהחיוב הוא רק שחרית וערבית, אבל אתה מותר לך, לא כמו הצד הראשון שאסור להרבות, אלא מותר לך. ואז על זה אומרים לך, למרות שמותר לו לעמוד בפניך, אבל זה לא חיוב הרי. אז אל תטריח אותו, אל תטריח אותו. אוקיי. אוקיי, וזה מסתדר לך? וזה מסתדר לך? מסתדר לי, כי לכן אתה אומר, המי לא נטרח, חיוב ההוא, זאת אומרת. אלא כול היום,
מותר, לא חיוב כל היום לקום, ואז אתה אומר, כיוון שמותר... אוקיי, אולי בסדר, אולי ננסח את זה אחרת. כלומר, אם החיוב היה שחרית וערבית, זה אומר שהתלמיד צריך ללכת להתאמץ, לעמוד בפני הרב שחרית וערבית, כדי שיוכל לקיים את המצווה. להבדיל, כמו קריאת שמע. אבל אם זה חיוב של כל היום, אז זה רק אומר שהתלמיד יושב ולומד, וכל אימת שהוא רואה את רבו, הוא חייב לקום. כן, זה, כלומר, אם זה שחרית וערבית, זה איזושהי מצווה חיובית. ואם זה כל היום, זה יותר מצווה קיומית. מתי שזה קורה, אתה חייב לעמוד. אל תגיד כבר עמדתי, כל פעם שאתה רואה אותו, אתה צריך לעמוד. זה מחודש מאוד הפרשנות הזאת. מה? מה שאתם אומרים עכשיו, זה מחודש מאוד הפרשנות. מה מפריע לך? רגע, תסביר. מה מפריע? אתם אומרים שכאילו יש פה הבדל, האם זה... אני מקשיב, כן. כבודו אומר שכאילו יש הבדל, האם זה בצורת המצווה עצמה, האם זה מצווה שאני כאילו צריכה באופן חיובי לעשות אותו או קיומי? ולמה שנגיד כזה חידוש עצום שזה ההבדל פה בין שתי הצדדים? אני חושב שהכי פשוט זה להגיד, הבבלי בא להגיד איסור, הבבלי הרי בא להגיד איסור, תדע לך, אסור לך לקום יותר מפעמיים. אוקיי. אז על זה אנחנו שואלים, אסור לקום יותר מפעמיים? אז יוצא שכשאמרנו לזקן שלא יטריח, הכוונה היא אפילו על הפעמיים האלה. אז איך זה יכול להיות? זה חיוב, אתה אומר לי, אלא חייב להיות שאין איסור על יותר מפעמיים, ואז נכון שאפשר לצאת ידי חובה כבר בפעמיים, אבל אפשר להוסיף עוד ועוד, ועל זה אנחנו אומרים שמעבר לפעמיים שאין חיוב, זאת אומרת, יצאת כבר את הידי חובה, אז זה סתם עוד מצווה ועוד מצווה שהיא מצווה תוספת, אבל היא לא... אוקיי, אני הבנתי שלפי ההסבר הזה מפריע לך המילה חיובה פה. לא, כי אז יוצא שכל... כולי ים זה לא חיובה, אלא זה קיום. זה טוב. ואז מה המסקנה? לעולם באמת שחרית וערבית בלבד, ואין את המעטפת שהרגע תיארת. ואפילו הכי כמה די אפשר לילה נדרך. הם בעצם חוזרים בם מהנחת השאלה. נכון? זה חיובה, ואפילו הכי שלא יממש את החיוב שלו. אז זה נורא מעניין איך שהבבלי והירושלמי בעצם כאן משתמשים באותה ברייטה של רב שמעון בן עזר בצורות כמעט הפוכות. אוקיי, יפה. אז אני רק חוזר לפה. אז אנחנו זוכרים, אז בבבלי אין מחלוקת, בירושלמי יש מחלוקת, בבבלי יש הסבר, בירושלמי אין, ואז ראינו את ההבדל בשימוש בברייטה דה רב שמעון בן עזר בין ירושלמי לבבלי. סליחה, אני רק רוצה להסב את תשומת לבכם לכך שבסוף הסוגיה בבבלי רב לזר כן מגיע. אמר רב לזר, כל תמיד חכם שאין עומד בפני רבו נקרא רשע. ואני רק תוהה, האם זה הרב לזר של הירושלמי שדיבר על פעם אחת ביום? אלא שהוא לא מופיע כאן במחלוקת חזיתית עם רב ינאי, הוא כזה בסוף הסוגיה אומר, נכון, אין תלמיד חכם רשאי לעמוד לפני הרבו אלא שחרית וערבית, אבל מי שמגזים ואומר, טוב, אני לא אקום בכלל, הוא נקרא רשע. ואיכשהו בירושלמי הכניסו את הרב לזר על איזה תוך הסוגיה, והעמידו אותו כבר פלוגתא של רב יוחנן. מאוד מסקרן אותי מה קרה פה. כלומר, זה מעניין שבבבלי הרכיב הזה של הסוגיה נמצא, אבל הוא נמצא במקום אחר, לא רק מבחינה טקסטואלית, אלא מבחינת המשקל והמשמעות של זה מאשר בירושלמי. בירושלמי זה הוכנס והפך להיות חלק מהמחלוקת, ובבבלי זה איזשהו הערה חצי מחשבתית בסוף. סליחה, קודם דיברנו, ההבדל עצום יש לו. בירושלמי מדובר על האדם הרגיל, כמה הוא צריך לעמוד בפני זקן. בבבלי זה בכלל הדבר אחר. תלמיד חכם, לעמוד לפני רבו, זה כן, שני... כן, כן, זה אמר, דיברנו על זה. הרמב״ם לקח את זה ברצינות. אז רבי אלעזר. כן, הרמב״ם בוודאי רואה הבדל גדול בין החיוב לעמוד בפני זקן לבין החיוב לעמוד בפני רבך. כמו שראינו, הוא ממש מבחין בין פרק ה' לפרק ו'.
מעניין באמת אם זה הכוונה בסוגיות. כן, עובדה שהלא יטריח מובא בירושלמי גם לגבי זקן, ואילו הרמב״ם מפעיל את לא יטריח רק לגבי, סליחה, הפוך. בבבלי הלא יטריח הזה מופיע גם לגבי תלמיד בפני רבו, והרמב״ם מפעיל את זה רק לגבי סתם אדם. בפרק ה' אין את הלא יטריח. אז אני אומר עוד פעם, אני מאוד מבין שיש הבדל בין חובת אדם לפני זקן לעומת חובת הרב, התלמיד לפני הרב. אני לא משוכנע שזה ממש הקו שעובר כאן בין הבבלי לירושלמי. אוקיי. רבי אלעזר גם הייתה דילמה אישית. הרי הוא תלמיד של רבי יוחנן, והוא נחלק עליו כמה פעמים הוא צריך לקום מפניו. יפה. אתה מעניין מבחינה אישית מה הוא עושה. כן. הוא חולק על רבו, האם מותר לחלוק על רבו? יפה, מעניין, לא שמתי לב לזה. אוקיי, אחר כך בתור סיום לסוגיה הזאת, הגמרא מפתירה, כשם שהן חלוקים כך, כאן כך הן חלוקים בשאלת שלום. עכשיו אני חושב על זה, לא חיפשתי, לא מצאתי בבבלי דיון על השאלת שלום, אבל לפחות בבבלי הפשטות היא שכמו שרב לזר ורב יוחנן נחלקו כמה פעמים צריך לקום בפני הרב, כך הם נחלקו כמה פעמים צריך לשאול לו לשלום. וכאן רק חשוב לשים לב, יש שאלת שלום סתם בין אדם לחברו, ולכאורה הדיון כאן בסוגיה זה כמובן שאלת שלום בין הרב לבין התלמיד. כן, אבל זה בא להגדיר את מה זה כדי דיבור בסך הכל. כן, לא, לא, את כדי דיבור רק הבאתי את הסוגיה הזאת בברכות, כדי להראות ששני סוגי שאלת שלום. יש שאלת שלום בין אדם לחברו, ויש שאלת שלום בין הרב לתלמיד. ואני רק אומר שלמרות שאצלנו כתוב שאלת שלום, לכאורה ברור שהכוונה היא שאלת שלום בין הרב לתלמיד. אין כאן דיון על כמה פעמים מותר להגיד שלום לחבר ברחוב או משהו כזה. רק בקידוש לבנה אנחנו כבר עושים איזה שלוש פעמים. אבל בסדר, יפה. מכאן עוברים לסוגיה הבאה. אני מתנצל, זה צריך להיות רב חזקיה. אני השמטתי פה את התואר רבנות, אבל זה רב חזקיה, רב חנינה, בריידר רבי אבאו, בשם רבי אבדומה וחיפה. דימה, אבדומה, כן. אוקיי, וכאן אני רק רוצה לחזור על דברים שיצא לנו להגיד הרבה פעמים. אז כאן זה חזקיה, רב חנינה בריידר רבי אבאו, בשם רבי אבדומה דמין חיפה. אז צריך שיהיה ברור, וזה הסגנון של ירושלמי, זה שרב חזקיה אומר בשם רבי חנינה בריידר רבי אבאו, שאומר בשם רבי אבדומה. זה שלוש דורות, איש מפי איש. ולא כפי שאולי היינו מבינים, אנחנו בסגנון הבבלי, הראשון בשם האחרון, כן. שזה רב חזקיה ורבי חנינה בריידר רבי אבאו, שניהם בשם רבי אבדומה, לא. כן, זה לא עובד ככה בירושלמי, לו היינו מצרגנים את ה... 2-3. כן, כן, לו זה היה בבבלי, זה היה אמר רבי חזקיה, אמר רבי חנינה בריידר רבי אבאו, אמר רבי אבדומה, היה מאוד ברור מי אומר בשם מי, אבל כאן זה לא ככה. לו רצו להגיד שזה חזקיה ורב חנינה, שניהם בשם רבי אבדומה, אז היה דבר החיבור. רבי חזקיה ורבי חנינה בריידר רבי אבאו בשם רבי אבדומה. הדבר הזה הוא נובע מהבנת סדר הדורות בין האמוראים בירושלמי, והוא כמובן מאוד חשוב לקבוע את סדר הדורות, כן? חזקיהו בדור אחר, רבי חנינה. אוקיי, אחרי שגמרנו את המשוכה הזאת של סדר הדורות, אתם רואים שדמין חיפה פה מופיע באותיות קטנות. אז זה אנחנו כבר יודעים, זה אומר שבכתב יד ליידן המילים האלה לא מופיעים בכתב יד עצמו, אלא הם נוספו בשוליים. על ידי מישהו אחר. תכף נראה את הצלום ונדבר על זה קצת. על כל פנים בואו נגיע לעניין עצמו.
וגם כאן הדברים קצת צמויים. לזקן, 400, עבר, יישב לו. אתה עומד בפני זקן, ברגע שהוא יוצא מתוך הדלת אמות שלך, אתה יכול לשבת. כהן גדול, הטווח הוא יותר גדול. מישהו רואהו, מהרגע שאתה קולט אותו, אתה חייב לעמוד, לא משנה אם הוא במרחק גדול, ועד שהוא נפסה ממנו. כן, לגבי זקן יש איזה דין של דלת אמות, ולגבי כהן גדול יש דין כזה של, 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 של סמוך ונראה. יותר נכון שם של נראה. מלוא העין. מלוא העין, תודה, כן. דרך אגב, זה מה שראינו ברמב״ם לגבי רבו, מלוא העין הזה. אנחנו כבר קצת צמאים מי הכניס לפה את הכהן גדול. כהן גדול שייך למשנה, כהן גדול שייך לבית המקדש, לתנ״ך, מה הוא עושה כאן בתוך הביתה? כי יש פה איזו הדרגה, זקן, כהן גדול, ומשה אולי באת שם. אוקיי, תכף נראה, אבל קצת מוזר שכהן גדול פה. אני מצטער שלא לי לזה פתרון, אבל זה קצת מוזר. מה תהיימה? והיה כצאת משה או אלא יקומו כל העם וגום, שזה גם מוזר, מה אתה מביא לי פסוק ממשה לכהן גדול? עם כל הכבוד למשה רבינו, דבר אחד שהוא לא היה, זה כהן גדול, לפחות לא אחרי שמונת ימי המילואים. הוא דווקא שימש בתקופה של ימי המילואים, הוא שימש ככהן גדול. כן, בדיוק, אבל רק, בדיוק, אבל רק אז, רק אז. אז זה מוזר. מי שזוכר את הפסוקים, גם הפסוק כאן הוא לא מדויק, זה הוויה כצאת משה אל האוהל. האוהל yeah. זה הפסוק הבא. אבל אוקיי, זה דרכו של סופר כתב יד ליידן, הוא כבר דיברו על זה הרבה, הוא נוהג לצטט פסוקים מהזיכרון, ומדי פעם הוא, יש לו זיופים yeah. כאלה. אוקיי, אז כאן יש לנו קצת מזל. סליחה, שכחתי, כן, הפני משה זה הטריד אותו, כן, הוא מתוך הפירוש אתם רואים שזה הטריד אותו, הטריע לו, הוא אומר, הוא משה היה נשיא, וילפינן כבוד כהן גדול, גם כן מכאן. אוקיי, לפעמים הפירושים יותר ממה שהם עונים על השאלה, הם לפחות מציפים שיש כאן בעיה, גם גיליוני השס, רבי יוסף אנגל, גם כן, אתם רואים שהפריע לו הכהן גדול הזה, אז הוא מציע להגיע ההן גדול. פירוש זה שהוא גדול הדור. אוקיי, כן, זה המזל שדיברתי. יש מדרש בבדבר, שרבי ישוע בן קורחה אומר, כל 40 שנה לא נמנה משה רבנו לשמש בכהונה, שנאמר משה ואהרון בכהניו. אבל זה שתי דעות שם במדרש. או שהוא הסתלק, או שלא, או שלא נמנע, ושנאמר משה ואהרון בכהניו. ושמואל... אז יכול להיות שזה רמז לשיטה הזאת. מעניין מאוד, אתה יודע, אני עד הרגע הזה מעולם לא נתתי דעתי על הביטוי הזה, משה ואהרון בכהניו. מעניין, אוקיי, מעניין, מעניין, מעניין. איפה המדרש הזה? במדבר רבה? יהודה? קורחה, הוא אומר בשם ראשון, אין קורחה, הוא אומר. אוקיי, זה מעניין. אני אשלח עוד מעט את המקור הספציפי, זה במדבר רבה, אני אחפש את זה עכשיו. אוקיי, מעניין מאוד, מעניין מאוד. אתה צודק, הפסוק משה ואהרון בכהניו, אתה צודק? אתה צודק, יפה. אוקיי, טוב, אני אביא מדרש אחר, אבל בסדר, יפה, מעניין לחשוב על זה. על כל פנים, מה יש לנו כאן בטבלה? אז בשורה הראשונה זה כתב יד ליידן, כף יוד למד. בשורה השנייה זה רב קלונימוס, ייחוסי תנאים והמוראים. אתם בטח מכירים את החיבור הזה, חיבור יחסית קדום. עין יוד זה עין יעקב. ומעניין שגם ביחוסי תנאים והמוראים וגם בעין יעקב הם מצטטים את סוגייתנו ויש כאן הוספה של משפט שלם, כן? זה כהן גדול, מי שהוא רואהו עבר ישב לו, מלך, מי שהוא רואהו עד שיתכסה ממנו. וקל לראות שיש כאן דילוג מחמת אדמות, נכון? מי שהוא,
אז הסופר פשוט דילג על שורה שלמה. זה מה שקרה לכאורה בכתב יד ליידר. כן, נשמטה כאן שורה שלמה, ואם אנחנו משלימים את השורה, זה לא עוזר הרבה, אבל זה עוזר קצת. לגבי העין יעקב, אני מרשה לעצמי להניח שהמילה כהן אולי נשמטה. מה זה עוזר לי? זה עוזר לי קצת שאחר כך מביאים את הראיה ממשה רבינו. כי יהודה הזכיר מדרש שמשה היה כהן, אבל זה שמשה היה מלך זה מופיע, אני חושב, הרבה יותר. זה מופיע לא רק במדרש, אלא בירושלמי עצמו. מקום אחד זה בסנהדרין, שמדברים על מה צריך, מה הפרוצדורה לצאת למלחמה, משה זה מלך, או מלך ונביא אותו, נכון, הורים, אלו הורים מתומים, מספה לשבעימי, זה הסנהדרין, אז אתה יודע מה הם הדמויות שצריך כדי לקבל אישור לצאת למלחמה, ומדרש שהוא מופיע המון, זה ויהי בשורון מלך, זה משה רבינו שהיה מלך. ואז ברגע שהכנסת מלך למשוואה, קצת יותר קל לי להבין את ההוכחה שמביאים ממשה רבינו, אם כי עדיין אין לנו מקור לכהן גדול. אז זה לא לגמרי פתרנו פה את כל הבעיות. יש עוד מקור. יש עוד מקור. שנדב אביהו, אחד מהחטאים שלהם, זה מופיע גם מדרש רבה, בתנחומה. כן, כן. הם אומרים, אנחנו, מי יכול להתחתן איתם? הדוד שלנו זה כהן, הם מלך, אבא שלנו כהן גדול. לקחו את כל הג'ובים. כן, ומי מתאים לנו, ולכן הם נהנשו, זה אחד הדברים שהם נהנשו. אז there we go, אז הוא גם מלך. עלי תמר אומר כאן משהו מעניין, שלא הספקתי מספיק לחשוב עליו, אחרי שקיבלנו את הגרסה של העין יעקב ויחוסי תנאים והמוראים, אז יש לנו כאן ברייתא מאוד מוזרה, כן? שהיא מכניסה כאן כל מיני מונחים שיותר מתאימים, איך אומרים, לבית שני, יותר מתאימים לתקופת המקרא, למשניות קדומות, ואז אתה מביא לי הלכות על כהן גדול ועל מלך, מה... זה לא השיח הרגיל במשניות, לתת לי דוגמאות הלכה למעשה מכהן גדול ומלך. כהן גדול אני מכיר מיומה, בסדר, עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, אבל כשאתה מתחיל לדון איתי, מתי קמים בפניו, איפה יש לך כהן גדול, איפה יש לך מלך? יש לך בסנהדרין, זה המשנה, באמת, שכהן גדול. המשנה, במשנה בסדר. לא יוצא המשנה שעובר, מה זה עושה? רואים הוא נכסה, המושג הזה, עד שנכסה, יפה, אבל שם זה לגבי לוויית המת. שם זה לגבי לוויית המת. כן, זה משהו טיפה אחר, אבל נכון, הביטוי הזה מופיע שם. על כל פנים, אז הוא טוען שכל הדיון פה זה כנראה ברייתא קדומה עוד מתקופת בית שני, שבית המקדש היה קיים, ואז זה יותר רלוונטי להשתמש כאן בכהן גדול ומלך. עוד לא ראינו את זה, אבל המקבילה בבבלי באמת מדברת כאן על אב בית דין ונשיא, במקום כהן גדול ומלך. ואז הוא אומר, כאילו, מה שאנחנו מוצאים בבבלי, זה איזשהו תרגום והתאמה לתקופה של אחרי החובן. אז את זה בעזרת השם נצטרך לראות בשבוע הבא, את ההשוואה בין הסוגיה הזאת למקבילה של אב בבבלי, ואולי אז נחכים יותר. אוקיי, זבחים דף קוף ג', אוקיי, תודה. אוקיי, יפה. לסיום, בואו רק נראה את הסיפור הזה של רבי אבדומה דמין חיפה. אז כמו שאמרתי לכם, בכתב יד ליידן, באמת זה לא מופיע. אם אתם רואים כאן, אז התצלום הזה פה זה כתב יד ליידן, כשם שהם חלוקים כאן, כך הם חלוקים בשאלת שלום. רב חיסקיה, רבי חנינה, ברייד רבי אבאו, בשם רבי אבדומה, לזקן. חסר פה דמין חיפה.
אני לא יודע אם אתם רואים, אבל מעל הלמד של לזקן, טיפה לימין, יש שם שתי נקודות. קצת קשה להבחין בגלל שיש הרבה נקודות של האור. ואם אתם הולכים... מה? רואים, אחת כהה יותר, אחת פחות. כן, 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 כן. יש בחיפה, בבית הקברות הישן. כן, עוד מעט נדבר עליו. כן, כן, עוד מעט נדבר עליו. אז, וכאן בצד ימין, באמת אתם רואים שמישהו ישלים בשוליים דמין חיפה עם השתי נקודות האלה. אפילו כאן זה די בולט שזה לא אותו דיו. כן, הדיו בתוך הכתב יד הוא הרבה יותר חזק ושחור, והדיו הזה הוא דהוי. וזה סימן לכך לכאורה שזה לא סופר כתב יד ליידן ששכח ואחר כך נזכר וישלים. זה מישהו אחר. זאת אומרת שסופר כתב יד ליידן מבחינתו זה רבי עבר בשם רבי עבדומה נקודה. אין בו עוד דמין חיפה. המגיע אחר כך אצל בומברג, לא ברור על מה הוא יסתמך. סליחה, נשים לב למם במין חיפה, למם היא שונה לגמרי. למטה, מה שהמם היא בכל הקטע של כתב יד. אוקיי, במם אם אני לא הייתי בטוח. פתוחה לגמרי למטה, ופה זה סגור. הסתכלתי על המם עם פה. המם סגור? כהן גדול מי שהוא. המם היא... פה זה דומה לחץ. אוקיי, האמת היא שאני פחות ראיתי את זה. אני בפה ראיתי את זה יותר. הפה בחיפה פה היא ישרה. התחתית של הפה היא ישרה, והפה בתוך תו יד ליידן, לא רואים את זה פה, היא יותר ככה פתוחה כלפי מטה. גם אבל אין הזנף בצד ימין, אין יש פה, לא. כן, אז אוקיי, אז די ברור שזה לא הסופר עצמו. ההבדל בדיו זה, אני חושב, הסימן הכי מובהק. אז הוסיפו את זה אחר כך. ותמיד אנחנו מאוד מתייסרים כל פעם שיש לנו הגעה כזאת, מאיפה הוא הביא את זה? כן, האם זה המצאה שלו? האם הוא הביא את זה מאחד מהראשונים? האם היה עוד כתב יד שכבר נעלם? מאיפה זה בא? אז כאן עוד פעם יש לנו טבלה. אני אתחיל עם, טוב, האין יעקב בכלל הכל חסר, אז אי אפשר לדעת כלום. לא רק חיפה נעלמה, אלא גם רבי עבדומה נעלם. הרש"ס מביא את רבי עבדומה מדמין חיפה, אבל גם על הרש"ס דיברנו, גם לגביו אנחנו לא יודעים מה טיב נוסח הירושלמי שהיה לפניו. יכול להיות שהוא פשוט עתיק מתוך דפוס פנציה, ואז אין כאן ראיה לכלום. המקום האחד שהוא ראיה של ממש, זה באותו יחוסי תנאים ואמוראים, אצלו באמת כתוב, רבי אבודימי דמין חיפה. אז אנחנו יודעים שמי שאוסיף את ההגה הזאת בצד, הוא לא המציא, אלא באמת יש כזאת גרסה ככל הנראה, והראיה יחוסי תנאים ואמוראים. אלה שגם הבבלי מופיע אבודימי דמין חיפה. כן, כן, אבל עוד פעם, זה לא עוזר לנו לשנות את נוסח הירושלמי, למרות שיש מפרשים שנוהגים ככה. אני לא טוען כמובן שהמגיע פה מעתיק דווקא מתוך יחוסי תנאים ואמוראים, אני רק אומר שהנה לפחות יש לנו איזושהי עדות שבאמת יש כזאת גרסה. וזה לא בכך שהסופר שלנו, המגיע, המציא את זה מסברה. ישראל, אתה הזכרת את הקבר שלו, אני בתור כהן לבית קברות יהודי, אני לא יכול להגיע, זה מסקרן אותי כל פעם איפה הדברים האלה נמצאים, אז הנה. נדמה לי שאפשר לראות זה בית הקברות הנוצרי, הרי שם יש בית קברות של האנגלים, על יד זה כתבה, לא יכול לגשת לקבר. מה זה? שתי קברות נפרדים. נכון, אבל זה אחד סמוך לשני, אבל אי אפשר לראות. לא, אני חושב פה בתמונה. אני מכירה את המקום. זה נמצא בחיפה, קבר רב אבדימי, כניסה אחת אליו היא ספק אם היא מותרת לכהנים או בכלל לבני אדם, כי יש לי הרושם שהיא על קברים ממש, אבל זה די קרוב לקיר החיצוני של בית הקברות, ואני מכירה את המקום.
המקום היטב. יפה. לא, שתי התמונות זה של אותו מקום, או שיש שתי רבבדימי? כן, כן, כן. לפי תוספות זה שיש שתי רבבדימי. לא, מסתבר שזה אותו מקום. התמונה בצד ימין מצאתי בספר בבית משנת 2000. וכנראה ששחזרו ותקנו את המקום, תראו, עשו ממש יופי של דבר. וכנראה שאגב העניין הם גם שחזרו או שדרגו את הקבר. אני מאוד מקווה שהם לא הרסו את המבנה הישן, זה יהיה מאוד חבל. אז לא ברור לי מה היחס בין הקבר הזה, עם הציון פה, עם השיש המודרני, לבין זה, מה הם עשו, ממש הם פירקו את זה, זה יהיה מאוד חבל. האותיות, הכתב הוא אחר לגמרי כמובן. כן, אז מה קרה לפלטה הזאת? אני לא יודע, אולי זה שם עדיין מהצד השני, אני לא יודע. אבל בכל אופן, אז באמת זה נמצא שם, והנה תראו איזה יופי, עשו שם באמת כניסה מאוד יפה. וזהו, זה הרב דימי. הכניסה השמאלית, עד כמה שאני זוכרת לפני שזה היה מקום מפורסם, לא היה שם בכלל, לא הייתה שם בכלל כניסה, ואני כן זוכרת שם קברים. הבעיה עם כל בית הקברות הזה, שכל התיעוד של הקברים שהיו שם, הלך לאיבוד, וכיום יש בעיה מאוד רצינית להבין מי בכלל קבור שם, ואני ניסיתי לאתר איזשהו קבר ללא הצלחה. וואו. יש בגוגל, אפשר, יש על זה שיש, אולי חיפה זה שונה. הבעיה אבל... היא שפשוט היה תיעוד אצל חברה קדישה הספרדית, היה להם איזושהי הצפה, הכרטיסים נפגעו, ואז פשוט זרקו אותם. וואו, מה את אומרת? זה מבחינתי משהו נורא, כי אני חיפשתי שם תיעוד למישהי שאמורה להיות הסבתא רבא של אחת הבנות שאנחנו, שליוויתי אותה מבחינת גיור, ואני לא יודעת איפה אפשר למצוא, ניסיתי למצוא בכל מיני דרכים ללא הצלחה. וואו. וואו, אוקיי, מה, סתם זרקו את הכרטיסים, זה ממש פשע. זה מה שאמרו לי בחברה קדישה הספרדית. טוב, את יודעת, יש את האפליקציה הזאת, להבדיל... יש אפליקציה, Graves. כן. יש אפליקציה Graves, שהוא מאתר לך כן, דברים כן, בארץ. כן, כן, נכון. אבל האפליקציה הזאת לא יותר טובה ממה שהכילו אותה. אם לא הזינו אותה, אז אין לה כלום. כן. מעניין. חסרים שם גם שמות יותר מודרניים. ועד כמה שאני יודעת, וניסיתי להתכתב עם כל מיני גורמים רשמיים, פשוט התיעוד הזה הלך לאיבוד, למרבה הצער. מעניין, ישראל, אתה הזכרת שזה צמוד לבית קברות אנגלי? כן, יש שם בית קברות של חללי מלחמת, את העולם הראשונה. אני לא אומר שאין שם יהודים, שלא תחשוב שאתה יכול להיכנס. כן, כן, זה... 100%. זה במרחק, בית הקברות האנגלי נמצא במרחק משם, והם אפילו לא נוגעים זה בזה. אז אין סיכוי שאולי... זה קרוב הרי לבת גלים. זה קרוב מאוד לבת גלים. לכן אני מכיר את זה. וואו. טוב, אוקיי, אז... בית הקברות האנגלי סמוך לבית הקברות הטמפלרי, ובבית הקברות האנגלי של הצבא הבריטי, יש גם מצבות, אני לא זוכרת כמה, יהודים, של יהודים, אני פשוט יום אחד צרקתי אותם. אחד האמירות החשובות, מהחשובות שיש לנו, מגיע מרבי אבדימה דמי חיפה. שמיום שחיה בית המקדש נתלה נבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. זה הגמרא בבבא בתרא. כן. יפה. אוקיי, יופי. והוא מכשיר את תלמידי החכמים. אז לילה טוב. אוקיי, לילה טוב לכולם, תודה רבה. לילה טוב. בשבוע הבא נמשיך, נשלים את החסר לנו פה. תודה רבה. לילה טוב. Okay, later. Good night, Seth. All right, ciao.